שלום לכם, ערב טוב. אנחנו במשדר מיוחד בשעה 6:15 צפוי ראש הממשלה בנימין נתניהו לכנס מסיבת עיתונאים מיוחדת. זאת בשעה שהמשלחת הישראלית-אמריקנית נמצאת באיחוד האמירויות בביקור היסטורי. מיד נהיה במסיבת העיתונאים. נהיה גם באבו דאבי עם ליטל שמש שלנו שנמצאת שם. נהיה גם בהמשך עם שר האוצר ישראל כץ אחרי סערת ההתפטרות של ראש אגף התקציבים באוצר שאול מרידור. יש לנו כמה נושאים, פותחים איתך ברוך ידיד פרשננו לענייני ערבים. יש תגובות מעורבות בעולם הערבי בקשר ליום ההיסטורי הזה מבחינתנו, אבל איש לא מתעלם, ברור שמדובר ביום היסטורי. אי אפשר להתעלם, טיסה 971 של אל על, לדעתי הטיסה המפורסמת ביותר בעולם, בטח בשנים האחרונות. כולם מצלמים אותה, מדבררים אותה, מי בווידאו, מי במלל, מי בעד ומי נגד. אפשר לומר שהאירוע הזה שמוגדר גם היסטורי בהרבה מאוד כלי תקשורת אגב, ערבים. אגב, יש כלי תקשורת ישראלים שלא כל כך עשו מזה עניין, אבל זה סיפור פוליטי ישראלי לשמחתי אחר. לשמחתי או לצערי, אני מסתכל על כלי תקשורת ערביים ותכף פטור מהתשובה. אפשר לומר שהאירוע הזה מסמן בצורה גסה מאוד את החלוקה בעולם הערבי היום, 2020, בצד האחד המדינות המתונות, המפרציות, המצרים וכולי. בצד השני נמצאים הטורקים, האיראנים, גם חמאס, גם חיזבאללה, ובמקרים רבים מאוד גם הרשות הפלסטינית, כמי שמתנגדים להסכם הזה. אז הם רואים למשל תמונות כמו שאנחנו רואים עכשיו, משלחת ישראלית-אמריקנית יורדת בגרם המדרגות עם שטיח אדום, כשהרבה מאוד אנשים, כמובן מאבו דאבי, עטורי כפיות, מקבלים את פניהם. מה זה עושה למי שמתנגד? הם ככה, יש גם קנאה, אני מניחה, מצד אחד, ויש גם כעס גדול. בעיקר ברשתות החברתיות יש הרבה מאוד איבה, הייתי אומר, שלא נדע, היום גם דיברו אפילו, או כתבו אפילו ברשתות, תפילה להתרסקותו של המטוס בעודו באוויר. עד כדי כך הדברים הם מגיעים, אבל אני חושב שזה לא המיינסטרים. אם אנחנו רוצים להבין איך העיתונים הערביים מדברים, בואו נראה איזשהו לקט, איך נראים הדפים הראשונים באתרי התקשורת או בעיתונים הערביים? בבקשה. אפשר לראות כאן את אחד העיתונים מדווח מתוך המטוס, משלחת אמריקאית שעוזבת כרגע את תל אביב בבבזק, עיתון אחר שמדבר על הטיסה המסחרית הראשונה מהאמירויות. כשזה באמת מדהים שזו טיסת אל על, דגל ישראל. מונף בכל מקום. שימו לב, קטר תומכת בטרור, האמירויות סמל השלום, ולוב, בית הקברות לאוטומנים הטורקים, בפוסט אחד מתמצאים את הכל. אבל את רואה, כולם פשוט גם מצלמים את המילים סלאם, פיס ושלום. בתקשורת הפלסטינית התרכזו בעיקר, שימו לב, זה משרד ההגנה של האמירויות, מברך את הידיד מהמדינה המתקדמת והמשגשגת. למטוס הזה גם נושאת את השם קריית גת, מה שעורר לא מעט זעם, בעיקר אצל הפלסטינים, חמאס ורשות פלסטינית, שכן בלשונם קריית גת היא לא אחרת מאשר כפר פלוג'ה, שעל חורבותיו ב-48 קמה קריית גת, זאת אומרת בהמשך קמה קריית גת. טוב, אז אפשר היה לציין את זה כמעט על כל עיר בארץ, גם אם היו קוראים לזה תל אביב, נכון מאוד, ירושלים. נכון או... מאוד, אחד מאנשי הליגה שקמה באחרונה באמירויות, דיברנו על אמכן, הליגה נגד הנרמול עם הציונים, אומר אני מתחיל היום את תקופת הנקבה השנייה של חיי. מה קורה בתוך האמירויות? אנחנו יודעים שבכללי הממשל מעוניין בזה, האם הוא כל כך הפך להיות חובב ציון, או שיש לו אינטרסים כלכליים, זה סיפור אחר, אבל האזרחים ככה למטה מעוניינים. אנחנו שוחחנו בשבועות האחרונים עם מובילי דעה, עם עיתונאים, יוצאים מגדרם, אין מילה אחרת לתאר את המעמד שלהם, להבטיח, להתחייב כמעט אישית, שמדובר בשלום חם מאוד. כאשר שוחחתי עם חלק מהאנשים באמירויות על סקר שהתפרסם ביוני, שאומר ש80% בלבד, זאת אומרת, 80% מתנגדים ליחסים פתוחים עם ישראל, מבטיחים לבני השיח באמירויות, קשקוש, לא היה ולא יהיה. כאשר אני מדבר איתם על אותה ליגה, ליגה איסלאמית נגד הנורמליזציה, הם מבטיחים שזה לחלוטין לא משקף. אנחנו מקבלים לא מעט מיילים מהגורמים באמירויות, אפשר לראות אפילו תחושת החמצה על כך שאנחנו עושים את ההסכם הזה רק עכשיו, 2020, כותב לנו אחד איך איבדנו 30 שנה איתכם כן, הישראלים. כן, כן. לא מעניין אם יום אחד אנחנו נגיד את זה גם במה שקורה כאן בינינו לבין הפלסטינים, פתאום יתפסו את הראש ויגידו איך
איך רק עכשיו. ראינו את התגובות החמות בעיתונות הערבית, אולי נראה גם תגובות קצת יותר קשות. אז בואו נלך לתגובות השליליות בעולם הערבי. נלך לראות, חלק מהדברים כבר מוצגים פה בפניכם. רבים מאוד מדגישים את העובדה שהמטוס טס מעל סעודיה. שימו לב, האיש הזה מקלל פשוט את בן זייד, לא יהיה לך גן עדן, לא היום ולא בעולם הבא, וכו' וכו'. הרבה מדגישים את העובדה שהמטוס עבר בתחום האווירי של סעודיה, שהרי סעודיה לא חתמה על הסכם שלו עם ישראל, סעודיה מחויבת לפלסטינים, ליוזמה הערבית. בפוסט שראינו קודם, כן. מתואר מסלול הטיסה, וכותב אחד הכותבים, הנה, אנחנו קוראים כרגע את אל שמסי, שמדבר על כך שזאת הנכבה השנייה של חייו. כן. בפוסט שכותב... עכשיו, הנה, אנחנו רואים פה איזשהו פיצוץ, היו שלושה פיצוצים באבו דאבי במקביל. היה פיצוץ במסעדת KFC, כפי הנראה מדליפת גז, מה שהביא לא מעט כלי תקשורת ופרשנים למיניהם, א', לייחל שזאת נקמה. היה פיצוץ אחד או שלושה פיצוצים במקביל? היה פיצוץ ב-KFC כתוצאה מדליפת גז, דווח על פיצוצים, כנראה בלון גז נוסף שהתפוצץ, אבל הדברים לחלוטין לא משקפים לפי דעתי את אווירת החג בתוך האמירויות, במפרץ, פחות כמובן כאשר מגיעים לציר השיעי או לציר האסלאמי הקיצוני. עכשיו אני אשאל אותך ברוך, כמי שעובד המון שנים ומכיר מצוין גם את החברה הפלסטינית וגם ערבים מחברות אחרות, כמו למשל באבו דאבי ובמקומות אחרים, אתה מאמין שיש פה איזושהי הזדמנות, או שאנחנו אולי ממהרים לחגוג משהו שצריך להתייחס אליו טיפה בקרירות? אני בעיקר מופתע מההפתעה. אני מופתע מכך שבאמירויות, בכלל באזור, במפרציות, הופתעו להבין עד כמה אנחנו לא מכירים אותם והם לא אותנו. פשוט מדהים. הרי בישראל, יש חברות ישראליות שנמצאות באמירויות תקופה ארוכה. היה לנו בעבר גם נציג אפילו בקטר, חבר הכנסת אלי אבידר היום. ובכל זאת, מסך שמנע בין הצדדים להכיר אלו את אלו. אבל ככל שהדברים נוגעים בעיקר לאמירויות, גם קצת לסביבה, אפילו הייתי אומר לסעודים, אני חושב שהרשתות החברתיות תרמו תרומה מכרעת להיכרות הבלתי אמצעית בין ישראלים לערבים. ואתה מאמין בשלום הזה? זה באמת דבר שהולך ללוות אותנו, שלום חם? אומר לנו איש ממשל, אבל הוא ביקש כמובן לא לזדות בשמו, דיברנו על זה פעם שעברה, לא תאמינו עד כמה השלום הזה יהיה חם הרבה מעבר למה שאתם משארים בלבכם. עכשיו, קרה משהו מעניין. הציעו לי להצטרף לטיסה הזו, אבל כיוון שאין לי דרכון זר, לא יכולתי להצטרף, ושאלתי את עצמי, אוקיי, אז אם יש כל כך שלום חם ו... אז הנה, בעקבות המשלחת שנוחתת הפעם באמירויות, אני מניח שבתקופה הקרובה כבר אפשר יהיה לצאת לשם, זה חלק מההבטחות, חלק מהדברים שנאמרים באמירויות, גם בדרכון ישראלי, ואפילו לגשת לשופינג. בערי האמירויות המדהימות. הבנתי שהם קצת יותר יקרים מפה, אז בינתיים את זה נשאיר לפעם אחרת. ברוך ידיד, תודה רבה שהיית איתנו. ועכשיו נאמר שלום לשר האוצר ישראל כץ. שלום, ערב טוב. ערב טוב, אני שומעת אותך קצת חלש, אני מקווה שיסדרו לי את זה. אז אתה עכשיו בסערה שהתפתחה סביב ההתפטרות של ראש אגף תקציבים במשרדך, שאול מרידור. והוא מאשים אותך בהאשמות חריפות, שאתה דרסת את הפקידים, שלא רצית לשמוע את ההיבטים המקצועיים של העבודה שלהם, שהכל עשית בשל אינטרסים פוליטיים. מה אתה רוצה לומר? קודם כל, אני מברך ביום הזה על הטיסה למשרד ועל תפילתו של השלום. אני זוכר שטסתי לשם, נחתתי שם, רגע מרגש, חלום שהתגשם, ואני בהחלט חושב שצריכים להצדיע לראש הממשלה על ההישג הגדול הזה של עוד שלום עם מדינה ערבית. לגבי אגף התקציבים, אני חושב שהמציאות היא מאוד ברורה. בדמוקרטיה הישראלית ובכל דמוקרטיה, השרים נבחרים ומקבלים החלטות, והפקידים מתמנים וצריכים לבצע את ההחלטות. אני באתי לכאן, הייתה כאן פקידות קיימת, ואני הובלתי כאן שינוי, ביחד עם ראש הממשלה והממשלה, בכך שתוכנית הסיוע הקודמת הייתה מסורבלת, היא לא הייתה עם חמלה, היא לא הגיעה להרבה אנשים. אני נפגשתי עם מאות, במאות שעות גם, עם אנשים ועם עסקים ועם מוחים, וביצעתי תיקונים בתוכנית, והבאתי תוכנית בסך 90 מיליארד שקלים, שאני כיוונתי אותה והובלתי אותה, כן. גם לממשלה וגם לכנסת, והיא אושרה פה אחד. עכשיו, זה בקטע המקצועי,
וכך התנהלו הדברים שתוכניות הסיוע לסחירים, מובטלים לשנה שלמה, העצמאים, בעלי עסקים, הם נעו קדימה ובוצעו בדרך שחשבתי צריך לבצע. אבל כאשר פתאום נוצרה אווירה של הקדמת הבחירות, פתאום גיליתי פנים אחרות של שאול מרידור, שחבר לשורשים שלו, לשורשי המשפחה, לשמאל הקיצוני, לקו האנטי נתניהו, ששונא את ראש הממשלה ורוצה לפגוע בו ולהפיל את הליכוד. ואז מרידור התחיל בהתבטאויות פומביות, בכנס הרצליה, בתדרוכים, בהדלפות, במגעים שידענו עליהם, הוא חבר לאופוזיציה כדי לפגוע בממשלה, לנסות להפיל אותה ולפגוע בה לקראת הבחירות. הדבר הזה לא דבר שהייתי מוכן להסכים לו, ולכן ברגע שנקבע שאין בחירות, אני נפגשתי אתמול עם היועץ המשפטי לממשלה והודעתי לו שאני מתכוון לפתוח במהלך לפיתוריו של שאול מרידור. ואיך זה קרה בעיניך שהוא התפטר קודם? יכול להיות שמישהו במשרד המשפטים העביר לשאול מרידור את הפנייה שלך ליועץ המשפטי לממשלה? לשמחתי, בערך שעה אחרי הפגישה הגיע מכתב התפטרות חפוז, מבועל ופוליטי, עם שקרים בוטים. כנראה גם המהירות לא אפשרה לעטוף את זה בצורה נכונה. אני מודיע בצורה חד משמעית שכל ההחלטות כאן, לפי המדיניות שלי, לא שלו, התקבלו לפי מנהל תקין, בדרך נכונה, אושרו בממשלה ובכנסת, בדרך כלל אפילו פה אחד. אוקיי, אז עכשיו, תן לי לשאול אותך כמה שאלות. רגע, אותו סיוע שהוא ניסה למנוע, הסיוע שהוא ניסה למנוע מהציבור, כדי להכשיל את הממשלה, הגיע לציבור למרות מה שהוא עשה. היו על זה ויכוחים? אבל למדתי על זה וביצעתי את הדברים. אז קודם רק תענה לי על העניין הזה שמרידור כנראה ידע שאתה מבקש לפטר אותו. מה אתה חושב, איך זה קרה? יכול להיות שבמשרד האוצר, מאחר ויש שידעו שאני הולך לפגישה, אני מניח שהוא שמע כאן, הרי רק דקה קודם הוא היה כאן בדיון ולא עמד להתפטר, ואף אחד גם לא ידע על הדבר. אני מניח שהוא הבין שיהיה כאן תהליך שיחשוף את מעשיו, ולכן הוא מיהר להתפטר, ואני מברך על הדבר הזה. אני אמנה במהירות, יש פקיד, ראש הממשלה נתניהו מתחיל עכשיו במסיבת עיתונאים, אני רק רוצה לשאול אותך לסיום, ואם תרצה נוכל לחזור אליך אחר כך. יש פקיד נוסף שאתה מחכה שיתפטר, או שאתה תפנה לגביו ליועץ המשפטי? אני החזרתי את מנכ"לית האוצר לעבודה קרובה, מנכ"לית האוצר לעבודה קרובה איתי, דבר שהוא פגע בו, היא עבדה איתי 10 שנים. וכרגע היא חזרה, וכבר היום אנחנו פועלים ביחד, כמו שהתכוונתי, מרגע שהגיעה לכאן. אני אעבוד כאן עם כל הפקידים, לתנאי אחד, שיבצעו את המדיניות, שאני וראש הממשלה והממשלה נוביל לטובת אזרחי ישראל. ומי שיחרוג מזה, ויפנה לכיוונים פוליטיים, וינסה להכשיל מאחורי הגב, או בפומבי, יקבל את התשובה המתאימה. התפקיד שלנו זה לסייע לציבור, כן. וכך אנחנו נמשיך לעשות. שר האוצר ישראל כץ, אנחנו נשמח לשוחח איתך מיד אחרי מסיבת העיתונאים הקצרה שעורך ראש הממשלה נתניהו. תודה רבה בינתיים. כל טוב לכם. אנחנו עוברים עכשיו למסיבת עיתונאים שפתח בה עכשיו ראש הממשלה נתניהו. יגיעו הערבים לכלל הכרה שישראל שוכנת לבטח במזרח התיכון, ושהיא עתידה להישאר בו לעד. ייתכן שיתחולל מהפך פסיכולוגי בעמדתם של מדינות ערב לגבי זכות קיומה של ישראל. כתבתי, אני מאמין שלא לנצח הם יתיחו את ראשם בקיר. מדינת ישראל שבה יחיו 8 או 10 מיליון יהודים בעוד כמה עשרות שנים, תוכל ליהנות מסגשוג, מתנופה, מעצמאות. דווקא משום שהמדינה היהודית תתחזק כל כך, יאלץ בסופו של דבר רובו של העולם הערבי לעשות עמה שלום אמת. והוספתי אז, תפיסה זו מנוגדת בתכלית לתפיסה הרווחת שגורסת שישראל תשיג שלום רק אם תפייס את הערבים בוויתורים מרחיקי לכת שיחלישו אותה ויצמצמו אותה. אדרבה, כתבתי, שלום בר קיימא יושג רק אם ישכנע העם היהודי את הערבים שאימם ובצידם הוא חייב להתקיים, שכאן הוא נמצא וכאן הוא יישאר. את הדברים האלה כתבתי לפני 250 שנים, ומאז אני פועל ללא לאות במצפן ומפה ברורים כדי להשיג אותם.
כתבתי את זה מתוך ידיעה ששלום עושים עם החזק, ושעוצמה כלכלית מביאה לעוצמה צבאית שהופכת לעוצמה מדינית. אני אענה על כל השאלות שלכם. אבל תרשו לי רגע לקחת בפרספקטיבה ולהגיד לכם. היינו צריכים להפוך את ישראל למדינה מאוד חזקה. והדבר הראשון שהיינו צריכים לשנות זה את הכלכלה הריכוזית, הסוציאליסטית, הבירוקרטית שלה, לכלכלה חופשית או כמה שיותר חופשית. ולכן שנבחרתי, שנה לאחר שכתבתי את הדברים האלה, עמדתי בקונגרס בוושינגטון, בנאום הראשון שלי שם, ואני אמרתי שאנחנו נפסיק את הסיוע הכלכלי האמריקני לישראל, שהגענו לבגרות, שאנחנו נהפוך את ישראל לכלכלת שוק חופשי שיכולה לעמוד לבד מול כלכלות העולם. וזה בדיוק מה שעשינו. והדבר הראשון שעשיתי, שחזרתי לארץ, ביטלתי את ההגבלות על מטבע החוץ, דבר ראשון. התנגדות רבה מאוד של הפקידים, דרך אגב. גדולה מאוד. ביטלתי את ההגבלות של מטבע החוץ. ואחרי זה צמצמתי את המיסים באופן דרמטי, והוספנו תחרות, וביטלנו קרטלים, ועשינו את כל אותם דברים שהפכו את ישראל למעצמת הייטק. הסטארט-אפים לא יכולים לפעול כאן עם 75% או 68% משהו לי, זה אבסורד. שינינו את ישראל, הפכנו אותה קודם כל לכלכלה חזקה. וזה יצר את הטכנולוגיה החזקה, שיצר כמובן את היכולת הצבאית החזקה שלנו. אבל זה לא די בזה. לא די בזה. כי עוד דבר עשינו ב-20 השנים, 25 השנים האלה. הובלנו את המאבק נגד התחמשותה הגרעינית של איראן. הגענו אל היום הזה מפני שהלכתי בשליחותכם, אזרחי ישראל, והתייצבתי בכל העוצמה נגד איראן. הלכתי לקונגרס האמריקני, שוב, מול שני הבתים, ודרשתי לבטל את הסכם הגרעין. אני רוצה להסביר לכם שהעוצמות האלה, העוצמות האלה, הן שהניחו את היסודות למערכת יחסים אחרת לגמרי. הן מדינות רבות באזור וגם מחוץ לאזור. והן הניחו את היסודות ליום ההיסטורי הזה שאנחנו עכשיו חווים אותו. יש הרבה דברים שאני לא יכול עדיין לספר לכם, אבל אני מאמין שהם יצאו לאור במהלך הזמן. אבל אתם יכולתם לראות את השינויים בעצמכם, חלק מהם, את קצה הקרחון, יכולתם לראות בשנים האחרונות. במרץ 2018 הייתה טיסה ראשונה של אייר אינדיה, חברת התעופה ההודית, מעל שמי סעודיה למדינת ישראל, ויום-יום אזרחים ישראלים טסים מעל שמי סעודיה, עדיין לא במטוס ישראלי. עד היום, זה השתנה. באוקטובר 2018 ביקרתי ביקור רשמי באומן בהזמנתו של הסולטן המנוח קבוס. בינואר 2019 נפגשתי עם נשיא צ'אד, מדינה מוסלמית גדולה מאוד באפריקה, וחידשנו את היחסים שם. בפברואר 2019 נפגשתי באוגנדה עם ראש המועצה הריבונית של סודאם, עבד אל פתח אל בורחן. 10 ימים מאוחר יותר הייתי בוועידת ורשה, יחד עם נציגים של חצי תריסר מדינות ערביות. ביקור בגלוי, דיון בגלוי. באוגוסט 20, לפני ימים אחדים, קיימתי שיחת ועידה עם ידידנו הנשיא טראמפ וראש האמירויות הנסיך מוחמד בן זייד. והיום חזינו בטיסה ההיסטורית המסחרית הגלויה הראשונה של ישראל מעל סעודיה לאבו דאבי. זהו ביקור הכנה חשוב ביותר. ביקשתי מהמשלחת שלנו לעבוד כמה שיותר מהר כדי להכשיר את האפשרות להגיע ולחתום הסכם שלום רשמי בקרוב בוושינגטון. כרגע המשלחת שלנו דנה עם המקבילים שלה בפתיחת קווי תעופה ישירים, באשרות מבקרים לישראלים, במסחר ובחדשנות, בפתיחת נציגויות, בשיתוף פעולה מול הקורונה, בעוד הרבה תחומים אחרים, כי זה יהיה שלום אחר. זה יהיה שלום חם. ולא בגלל שחם שם, אגב, חם שם מאוד. זה יהיה שלום חם משום שהוא מבוסס על שיתוף פעולה בתחום הכלכלי, עם כלכלה יזמית דומה לשלנו, עם יכולות כלכליות גדולות מאוד, עם אפיקי השקעה, או עם כסף גדול שמחפש גם אפיקי השקעה. ובפעם הראשונה מדינת ישראל שקיבלה השקעות מכל העולם, הולכת לקבל השקעות במזרח התיכון, מתוך המזרח התיכון. זה שינוי עצום. זה שלום שמייצר מקומות עבודה,
שמעודד יזמות, שמרחיב את הכלכלה שלנו ושל איחוד האמירויות. זה שלום שמקרב בין שני העמים. יש מפגשים עם מנהיגים, אני נפגש עם הרבה הרבה מנהיגים בעולם הערבי והמוסלמי, הרבה, הרבה יותר ממה שאתם חושבים. אבל זהו שלום שיאפשר מפגשים ישירים, בלתי אמצעיים, בין אזרחי ישראל לאותן מדינות, לאוכלוסייה של אותן מדינות, דבר עצום. זה שלום תמורת שלום. עכשיו, משלום תמורת שלום, אני רוצה לעבור רגע לשלום לכיתה א', שלום כיתה א'. מחר תיפתח מערכת החינוך, זה הישג שהוא לא מובן מאליו בתקופת הקורונה, אנחנו פותחים אותה. זה לא דבר פשוט, יש שם בעיות לוגיסטיות, יש שם בעיות אנושיות. רעייתי עכשיו סיפרה לי שהיא באה מפגישה באחד מבתי הספר בירושלים עם המנהל ועם המנהלת ועם ההורים. ויש שם בעיה, משום שילדים קטנים שבאים לכיתה א', הם באים מהגן, הם רגילים שמחבקים אותם. וזה בדרך כלל מה שהמורות והמורים עושים בכיתה א', אבל אי אפשר לחבק אותם. אז מה עושים? ראיתי יציע להם להגיד ככה, רצינו לחבק אתכם, זה מה שהיינו עושים, אבל אנחנו לא יכולים להסביר לילדים שהולכים לעבור מעבר לא פשוט. אבל אני בטוח שאנחנו נתגבר על הבעיות האלה ואחרות, וזה הישג חשוב מאוד למערכת החינוך של ישראל. מכאן אני הולך אל קבינט הקורונה, כדי לקבל את ההחלטות הסופיות, הפתוחות ביותר לפתיחת שנת הלימודים, שישמרו על הילדים שלנו. אנחנו קבענו מראש שנקבל את ההחלטה לגבי הערים האדומות בערב לפני פתיחת הלימודים. זה בדיוק מה שאמרנו שנעשה ואנחנו עושים. ואנחנו עושים, אמרנו את זה כדי שיהיו כמה שפחות ערים אדומות וכמה שיותר כיתות פתוחות. כי אנחנו דואגים גם ללימוד של הילדים וגם לכלכלה שלנו. לשמחתנו, אני יכול להגיד, ברוב הערים בשנת הלימודים הכיתות ייפתחו, בתי הספר יפעלו. ואני רוצה לאחל מכאן לכל תלמידי ישראל שנת לימודים מוצלחת ובטוחה ופוריה. תרחיבו דעת, תלמדו, תתקתקו ספרים, לא טיקטוק, תקתקו ספרים, תרחיבו דעת. אני מתרגש יחד איתכם, אני מאחל לכם, לכולנו, הצלחה. שאלות, בבקשה. כן, אז ראש הממשלה, רגע לפני השאלות, הכותרת שהוא מביא בעצם הסכם שלום ממש בקרוב. בואו נשמע את השאלות. F-35, זה כבר נשמע אולי קצת פחות כמו שלום תמורת שלום. האם בכל זאת, למרות מה שהצהרת בעבר, ארצות הברית תמכור מטוסי F-35, והאם אתה מצהיר כאן שאין ולא יהיה לישראל קשר לעסקה כזאת אם תהיה? שאלה שנייה ברשותך. ראש אגף התקציבים שאול מרידור גילה במכתב ההתפטרות הנוקב שלו דבר חמור. הוא אומר שממציאים כאן מקורות תקציביים פיקטיביים ושכולנו, אזרחי מדינת ישראל, נשלם על כך מחיר כבד על ההתנהלות שלך ושל שר האוצר. האם זה נכון, אדוני ראש הממשלה, האם אזרחי ישראל צריכים לחשוב שאתם מעדיפים שיקולים קצרי טווח? ושאלה אחרונה ברשותך. כמה שאלות? אחרונה ודי. בירכת את הילדים שחוזרים מחר ללימודים. כן. זה נראה ששר החינוך והפרויקטור פרופסור גמזו לא מסכימים על פתיחת שנת הלימודים. האם צריך לפתוח אותה בערים אדומות? האם אתה חושב שהמתקפות של שרים בכירים על הפרויקטור הן לגיטימיות? והפרויקטור גמזו מצהיר שהוא לא מתפטר. השאלה האם אתה חושב שבסופו של דבר זה יגיע לנקודה הזאת? מדהים אותי השאלות שלכם. כי חלקן מבוססות על הדיווחים הלא נכונים של עצמכם, אבל אני אתקן את זה ואדייק. קודם כל, לגבי ה-F-35, זה לא היה חלק מהעסקה, גם האמריקנים הודו בזה, והעמדה שלנו לא השתנתה, ואין לי מה לחדש לכם. מה שכן יש לחדש, זה אני יכול להגיד שבביקור הזה, היועץ לביטחון לאומי של ארה״ב, רוברט אובריין, חזר ואמר, הוא אמר את זה פומבית, הוא אמר את זה גם בפגישה איתי, הוא אמר ש... ארצות הברית מחויבת באופן אבסולוטי, כך הוא אמר, באופן מוחלט, לשמירה על היתרון האיכותי של ישראל, והוא אומר, עשינו את זה במהלך השנים, ואנחנו בוודאי נעשה את זה גם עכשיו. זה כל מה שאני יכול להגיד לכם. מעבר לכך, אני כמובן אשמע מה שיש לנשיא טראמפ לומר, אבל אני לא רוצה להקדים את המוקדם למאוחר, את המאוחר למוקדם. לגבי השאלה השנייה שלך, תראי, כשאני... אני רוצה להגיד לכם, לספר לכם משהו. אני הזכרתי עכשיו את הצעד שחולל את המהפכה בכלכלת ישראל. בלעדיו אין סטארט-אפ ניישן, אין פה את כל תעשיית
התעשיית ההייטקים, כמובן, הורדת מיסים, הזכרתי, הפחתת שיעורי המס. אבל יש דבר אחר, שבלעדיו אי אפשר, ישראל הייתה נשארת מדינת עולם שלישי. ואף ראש ממשלה לפניי לא היה מוכן לעשות את הצעד הזה. ואני באתי ועשיתי אותו. הצעד הזה היה פתיחת שוקי המטבע. כלומר, להסיר את המגבלות על מטבע החוץ. אתה יכול לקחת כמה דולרים שאתה רוצה איתך כשאתה יוצא לחוץ לארץ, אתה יכול להביא כמה דולרים שאתה רוצה, עסקים לא צריכים לקבל אישורים מבנק ישראל לידינו. הכל חופשי. הייתה התנגדות עצומה, עצומה, בפקידות המקצועית, שאני מכבד אותה. התנגדות עצומה לדבר הזה. ואחד המתנגדים הראשיים היה במקרה זה שר האוצר. קראו לו דן מרידו. הוא התפטר לא משום שהסרתי את כל המגבלות, אלא שחררתי בהתחלה רצועה, קוראים לזה, אלכסון. על זה הוא התפטר. אני טענתי, הוא טען שזה יפגע בכלכלת ישראל, ושהרבה כסף ינדוד מכאן. כך טענו המבקרים. אני חשבתי אחרת. ואתם יכולים לשפוט עכשיו כמה חיוני היה הצעד הזה שהתעקשתי עליו. והוא הביא, כסף זז, אבל הוא זז בעוצמה אדירה אל ישראל, לא מישראל. כי כסף, השקעות, יוזמה, כספים הללו הולכים לכלכלות החופשיות. ובכן, הייתה התנגדות אז, אבל ברוך השם, נבחרתי להיות שר אוצר, ראש ממשלה, ועשיתי את הדברים. אני חושב שצריך להבין שגם היום ההחלטה, מי מחליט? זה הפקידים מחליטים או, או נבחרים? הממשלה הנבחרת מחליטה. ברור שהממשלה הנבחרת צריכה להחליט, כן? כן. ברור שהם כולם, רוצים את זה. זה ברור כשמש. ולכן ההחלטה היא שלנו, ההחלטה היא כמובן לפי הדרג הנבחר, ואנחנו נעשה את זה. אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד, כן? כשהייתי, נכנסתי למשרד האוצר, אצל התקשורת שירדה מהקו, הם לא רוצים לשמוע את זה, הם לא רוצים לדעת באיזה מצב הכלכלה שלנו. ואני הולך להגיד לכם, אין סיכוי שהם ישדרו את זה כי הם ירדו כבר מהאוויר, כי הם לא רוצים לשמוע את זה. אוקיי? אבל יש פה מישהו שעדיין משדר? יש פה? מה קרה? הערוץ הראשון עדיין משדר. תרדו מהר, שלא תקבלו ביקורת מאחרים. אוקיי? ירד. לא. אוקיי. אז הנה מה שאני, אני רוצה להגיד לכם את זה כי זה חשוב. כן? שיעור, אנחנו ב-2003, כשנכנסתי למשרד האוצר, וקיבלתי את ההחלטות שקיבלתי, קשות מאוד, אנחנו היינו צריכים לקבל כסף מהציבור. המדינה נותנת אגרות חוב. אגרות חוב אתה מקבל, אתה אומר, תן לי כסף, אני אתן לך ריבית. לאגרת של 10 שנים, שאתה צריך להחזיר אותה ב10 שנים, השיעור הריבית, התמורה הייתה 12%, זה שיעור אסטרונומי. אתם יודעים מה השיעור של האגרות חוב שלנו היום ל10 שנים? מישהו יודע? אני אגיד לכם מה. הוא 0.7%. זה כמעט היה פי 20, אנחנו הורדנו את זה כמעט ל5% ממה שזה היה. יש לנו אשראי בלתי רגיל בקהילה הבינלאומית, בגלל אותם רפורמות שאני הובלתי, וששינו את פני כלכלת ישראל. עכשיו אני אומר לכם, כשמצב האשראי הוא כזה תומך, בעצם אתה יכול לקבל כסף במחיר קרוב לאפס. אז אנחנו יכולים להרשות לעצמנו לקחת, להגדיל את החוב של מדינת ישראל, ולתת את הכסף לאזרחים, לעסקים, לכלכלה שלנו. ועם כל הכבוד, זו דעתי. אז נכון שאז התנגדו הפקידים, וגם היום אולי חלק מהפקידים מתנגדים. תמיד נשמח לשמוע את דעותיהם, אבל מי שמחליט זה אנחנו. ואנחנו עושים את הדברים הנכונים למדינת ישראל. אני לא חושב שאזרחי ישראל צריכים לדאוג. לגבי הפרויקטור, אני מאוד מעריך את עבודתו, אני דיברתי איתו היום, כל יום אני מדבר איתו לפחות איזה חצי שעה, שעה, וגם היום יש מתח טבעי בין שר החינוך שרוצה שהכל ייפתח, אם כי הוא מבין שהרוב הגדול, הרוב הגדול ייפתח, אבל יש בערים האדומות שאלה שאנחנו תכף נפתור את זה, זה לא... לא סיפור גדול, אף אחד לא צריך להתפטר, צריך גם לפתור את זה, ואנחנו נפתור את זה, כפי שהתחייבתי. כן. כן. ערוץ הראשון מקבל עכשיו פרס.
כן, עוד בענייני הקורונה, אנחנו שומעים את האמירות של ממוני הקורונה, גם זו שברשויות האדומות אין היגיון בפתיחת מערכת החינוך, וגם בהקשר האימות שהתייחסת אליו עם שר החינוך, והשאלה היא מדוע מונה פרויקטור קורונה אם עצותיו לא התקבלו בסופו של דבר. ושנית, לענייננו, אני אשמח לשמוע האם נראה בקרוב ביקור רשמי שלך באיחוד האמירויות, והאם יש שיחות עם מדינות נוספות, כמו עם סעודיה, לגבי נרמול יחסים דומה. יש דיון עם מדינות נוספות, אני מצפה שיהיו לנו גם הסכמים נוספים. לגבי הפרויקטור, דווקא אתמול היה כינוס של קבינט הקורונה, הוא הביא את הרמזור שלו, שאני מאוד תומך בו, וקיבלנו את זה. ומותר גם שיהיו חילוקי דעות, זה לא אומר, אבל נקבל את ההחלטות. אני יכול להגיד לכם, אני עובד בשיתוף פעולה מלא איתו. כן, עוד. אדוני ראש הממשלה, עוד בעניין הפרויקטור, אנחנו רואים שלא רק בסוגיית הערים האדומות, גם בסוגיית אומן, אתה הקמת צוות שרים שנועד לבחון את סוגיית הטיסות, כשאנחנו יודעים שעמדתו של פרופסור גמזו היא לא לאפשר טיסות בכלל לאומן. השאלה אם הדברים האלה לא עומדים בסתירה להבטחה שלך שתגבה אותו כשמינית אותו, ואם אתה לא חושש בכל זאת מתרחיש שגם רוני גמזו, בהמשך אולי לדברים של פרופסור ברבש היום, יאבד סבלנות ויתפטר. שאלה שנייה, בפרספקטיבה של שבוע, מה הערכה שלך את המצב הפוליטי? האם בעוד 100 ימים אנחנו נלך לבחירות? תודה. מצב הפוליטי? לא יודע. אני מקווה שנעבוד בהרמוניה, שלא תהיה ממשלה בתוך ממשלה, ואז אתה יכול להמשיך עד 2024, אתה יודע מה, 23, 24. מצידי, עד רבה. אנחנו רוצים עכשיו אחדות, לאחד כוחות כדי לעבוד על הדברים החשובים, ולהעביר תקציב דרך אגב. את התקציב שהעברנו בכנסת, אנחנו צריכים להעביר בממשלה ושוב בוועדת הכספים בשבוע הבא. זה הדבר הראשון שצריך לעשות. שאלת לגבי שאלה שנייה, או ראשונה ששאלת. לגבי פרופסור גמזו, שוב, אני חושב שהעבודה היא טובה, היא מסתדרת בצורה טובה. הדבר המרכזי שרוני גמזו אמר, ושאני הלכתי איתו עליו, זה שאנחנו צריכים להמתין עד שיש לנו אינדיקטור יסודי, לפני שאנחנו מפעילים אמצעים יותר קשים. אמצעים נקודתיים על ערים אדומות, כן. אבל אם אתה בא וסוגר את כל המדינה, כשרמת התחלואה שלך היא גבוהה, אבל רמת התחלואה הקשה שלך היא יחסית נמוכה ויציבה. ורמת התמותה שלך היא יחסית נמוכה, היא עולה, אבל פחות באופן משמעותי ממדינות אחרות. ואני חשבתי שהדבר הזה הוא דבר שצריך לשקול אותו ברצינות. ולכן השאלה ששאלתי הוא לא מה התאריכים, אתמול דיברנו על זה בקבינט קורונה, מה התאריך שבו אתה מפעיל, באיזה מצב אתה עובר לשלב הרבה יותר קשה? באיזה שלב? לא בתאריך, אלא לפי רמת התחלואה הקשה, וכאן מדובר על 700-800 חולים קשים, לפני שאתה נדרש לעשות את זה, אנחנו פחות או יותר חצי מזה כרגע. והכלכלה שלנו מצליחה למדי. אז אני נתתי גיבוי למדיניות שלו. אני לא עובד בחששות של התפטרות, אני עובד בשיתוף פעולה. ואני חושב שטבעי שיהיו חילוקי דעות פה ושם. בשביל זה יש ממשלה, בשביל זה יש ראש ממשלה, מקבלים את ההחלטות. עד היום לא היה ניגוד בינינו, ופעלנו כפי שצריך. ואני דרך אגב מוצא אותו גם כן קשוב לעמדות אחרות. דנים, מחליטים, ומעבירים את ההחלטות. אני רוצה להראות לכם... סליחה? לגבי אומן, הבעיה, השאלה הזאת למעשה הוסרה בהחלטה הגורפת של נשיא אוקראינה, כן? פשוט קבע שאין להם טיסות. והשאלה היא מה אתה עושה עם ישראלים שיש שם? מה אתה עושה למשל עם ישראלים? אנחנו בודקים את זה כרגע. זה אחד הדברים שביקשתי לבדוק. מה אתה עושה עם חסידים שרוצים לנסוע לאומן וכבר נדבקו? שווה לחשוב. אם כבר נדבקו, אולי אתה יכול לאפשר לציבור הזה, אני לא יודע כמה זה, לציבור הזה למשל לנסוע, אז אנחנו בודקים דברים מהסוג הזה, אבל זה לא משנה את המשוואה המרכזית. אנחנו לא רוצים לראות אלפי אנשים מתגודדים במקום אחד, בלי מסכות. אגב, אנחנו לא רוצים לראות זה בשום מקום. אתה איתי? אתה יודע מה זה שום מקום? כן? אתה מבין את זה. כן, חשבתי שתגיד משהו. בהפגנות, אבל זה לא אמרת, כן.
אדוני ראש הממשלה, לפני השאלות שלי, אני אשיב לשאלה שלך. ערוץ 20 באוויר היה מתי ששאלת, ועדיין, על פי דיווחים שאני מקבל, היחיד שבאוויר. אז כך. אני לא מופתע. אני לא מופתע. אני מוכזב, אבל לא מופתע. בהחלט יום חשוב וחגיגי ליחסי החוץ של מדינת ישראל, וכפי שאתה אומר, ככל הנראה האמירויות היא הסנונית הראשונה למדינות נוספות. בהצהרה הקודמת אמרת שנושא הריבונות נדחה בגלל ההסכם המתהווה איתם. האם זה אומר שכל הסכם מדיני בעתיד עם מדינה מוסלמית יפגע בשליטה בשטחי מולדת? ושאלה שנייה, הטרור מעזה מכה בנו סביב השעון, וגם ברגעים אלו כאשר נוחתים בלוני תבערה ונפץ ביישובי הדרום. ביממה האחרונה כוחותינו אפילו לא הגיבו בתקיפה כנגד יעדי טרור ברצועת עזה, ועושה רושם שממשלת ישראל עד עתה מקבלת את המצב בהכנעה. האם אדוני מתכוון לשנות מדיניות זו ולהכות בצורה משמעותית יותר את האויב ולגבות ממנו מחיר קשה שאולי יפסיק את שגרת הטרור? אנחנו מקים בהם מדי לילה. אני לא יכול להגיד לך לגבי אתמול בלילה, דעתי כן הייתה תגובה, אבל יכול להיות ש... איך אומרים, אוגרים גם יכול להיות, אבל זה לא, אתה לא מחויב לפעול לפי השעון שלהם. לנו יש שעון שלנו, שיקולים שלנו, אבל פגענו בהם, גרענו להם יכולות כל הזמן, ויכולות גדולות וחשובות. אני לא רוצה לחשוף כאן את כל השיקולים שלנו, אני חושב שהחמאס והג'יהאד האסלאמי יעשו טעות גדולה מאוד אם הם ימשיכו בכיוון הזה, ויכול להיות שאין ברירה, הם יצטרכו ללמוד את זה על בשרם. לגבי השאלה של הריבונות, אני רוצה להזכיר לכם שהריבונות, החלת הריבונות בתוכנית טראמפ, נמצאת בתוכנית טראמפ, כי היא בעצם אומרת שלא תהיינה עקירות של יישובים, לא יהיו עקירות, לא תהיינה עקירות של אזרחים, אין דבר כזה. זאת אומרת, הישראלים נשארים במקומם, ולכן בתוכנית הזאת, לפי התוכנית הזאת, יש שטחים נרחבים, גם עם אוכלוסייה הישראלית וגם שהם חשובים לביטחון ישראל, שיהיו תחת ריבונות ישראל. זה לא שהנושא הזה סולק. זה לא שאתה הולך להקים איזושהי מדינה פלסטינית לפי המתכונת הישנה, אתה מפרק את ההתנחלויות, אתה חוזר לקווי 67, אתה נותן להם את הסמכות הביטחונית וכו', כל הדברים, אתה מחלק את ירושלים. ההפך הגמור מזה מופיע בתוכנית טראמפ. לגבי האפשרות של החלת הריבונות, באופן עצמאי, אם הפלסטינים לא יבואו, אני אמרתי לכם, אני לא הורדתי את זה מעל הפרק, ואני מציע לכם גם כן להתעזר בסבלנות. אבל אני חושב שכל אחד מבין שמתרחשים פה דברים היסטוריים, דברים גדולים, משנים את מפת המזרח התיכון. הם משנים גם את המאזן האסטרטגי של מדינת ישראל מול האויב המשותף של כולנו, איראן. אני חושב שהם מתחוללים פה דברים מאוד טובים, גם למדינת ישראל וגם לארץ ישראל. אנחנו בשלב הזה נעזוב את מסיבת העיתונאים שמכנס בנימין נתניהו לרגל הטיסה החגיגית ההיסטורית של מטוס אלעל לאבו דאבי היום. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. אנחנו עכשיו עם עמותת גב ללוחם, עמותה שמלווה לוחמים משוחררים להצלחה באזרחות. מחר נפתחת תוכנית חדשה בירושלים, ואיתנו אוריה אייזיק ואיתמר ישראל. ישראלית. קראתי ואמרתי ישראלית, זה ישראלית. בטח תמיד מבלבל. אתם שניכם מקימי עמותה, שלום, ברוכים הבאים. אהלן. הייתם בצבא, נכון? בתפקידי קצונה. נכון. קצינים, כן. מ"פי? כמעט עושה לכם מ"פי. סמך מפאים, והחלטתם אחרי הצבא להמשיך עם חיילים בעצם, לאו דווקא חיילים הפרטיים שלכם, אבל להמשיך לתמוך בלוחמים. נכון, למה נכון, בעצם? נכון, אז הסיפור של שנינו בעצם מתחיל לפני כמעט 3 שנים שהשתחררנו. היה ציפייה מאוד מאוד גדולה מצד שנינו להגיע לאזרחות, לממש את עצמנו, להגשים את עצמנו, והגענו לאזרחות שכל כך ייחלנו אליה, ופתאום ראינו שרגע, קל זה לא, זה לא כל כך קל כמו שציפינו שזה יהיה, והתחלנו להריח ולהרגיש שהתחושה היא הרבה יותר עמוקה. כלומר, יש פה פער שהוא הרבה יותר גדול והרבה יותר רחב מאשר החוויה האישית של אוריה ושלי. של מה? של היציאה מהשירות לבין של תחושה הזכות. מאוד מאוד גדולה. קודם כל, אני מניח שרוב מי ששירת בצבא או בשירות לאומי חש את התחושה הזאת כשהוא יוצא מאיזושהי מסגרת פתאום לאיזשהו וקום. והיא רק התעצמה עם התחושה שהייתי לוחם, אז גם לא ראיתי הרבה את הבית. כלומר, יצאתי הביתה פעם בשבוע, פעם בשבועיים, פעם בשלושה שבועות.
הרגשתי כאילו חיים שלמים חלפו בזמן שאני הייתי תקוע במקום, סוג של פריז. אוקיי, ואז מה צריך לעשות איזשהו תיווך לחיים האזרחיים? בדרך כלל מה שקורה עם ההלם הזה, במקום הלם קרב, הלם שחרור, זה שבורחים לחוץ לארץ, אולי עכשיו עם הקורונה זה קצת קשה. אז זה בדיוק הנקודה. בעצם בנקודה הזאת אמרנו, אוקיי, יש פה אוכלוסייה מדהימה, שעשתה תהליך אישי, כמו בשלוש שנים האלה שהם היו בשירות הצבאי, עשתה תהליך שרוב האנשים במדינת ישראל לא עושים. ומהנקודה הזאת אמרנו, אוקיי, קודם כל, השלוש שנים האלה שעשיתם, כלומר, זה שנים מדהימות שלא מקבלים אותם בשום מקום, את הכלים שרכשתם. ומהנקודה הזאת אמרנו, אוקיי, עכשיו מפה אתם יוצאים לאזרחות, ואנחנו פה כדי לתת לכם את הגב. בעצם, בוא נגיד, מפה הגיעו התחושות, ומפה יצאנו לדרך של ליצור להם את הפלטפורמה. עכשיו, זה דווקא חיילים מבתים מוחלשים יותר, או כל חייל שהוא שרוצה איזושהי מעטפת? אני קצת אספר, אוקיי, אז בפועל מה שקרה, יצאנו לאיזשהו מסע, ועשינו מחקר מאוד מאוד מקיף, ראיינו מעל 500 לוחמות, לוחמים, צעירים, צעירות, בתקופה הזאת של השחרור. והבנו שהפער הזה קיים בחברה הישראלית, בכל החברה, וזה חותך את כל המעמדים הסוציו-אקונומיים, וזה לא נוגע בפרט רק לאנשים שהגיעו מכאן. ובעצם אמרנו, אנחנו רוצים... סליחה. לבריאות. אנחנו רוצים לתת את המתנה הזאת, לתת את הכלים האלה בעצם לכל מי ששירת כלוחם או כלוחמת. לא משנה מאיפה הוא הגיע, שמבחינתנו הפרמטרים היחידים זה מוטיבציה לתהליך, והרצון באמת להיות חלק מהדבר. אז מה קורה בעצם? מה אתם נותנים להם? יופי, אז אנחנו עושים תהליך של שנה, שמורכב משלושה שלבים. שלב ראשון זה קורס מאוד מעמיק של 20 מפגשים. בקורס הם מקבלים גם עולם האוניברסיטאות ותעסוקה, גם תוכנות אופיס, ניהול פיננסי, קבלת החלטות, בעצם הכל מועבר על ידי אנשי מקצוע. בהתנדבות? חלקם, כן, זה משתנה, אבל יש איש מאוד מרכזי, שזה מנחה קבוצה, שהוא איתם לכל התהליך, זה איש שבשכר, ממש עושה איתם תהליך מפגש אחרי מפגש, אחת לשבוע. כשבעצם אתם מובילים אותם מה, לתוכנית הנהגה, לתוכנית התנדבות, מה התוצר? שבעצם התהליך הוא, שלב ראשון, מגיע לכם לקבל בחזרה, עשיתם שלוש שנים מדהימות, מגיע לכם לקבל בחזרה. אתם פה בחמישה, שישה חודשים של קורס, שאתם קודם כל מקבלים לעצמכם את מה שמגיע לכם. יפה, ואנחנו צריכים טיפה להתקדם ולסיים עוד מעט, אז אני מבינה שנפתחת קבוצה חדשה בירושלים, אתם רוצים גם להרחיב את הפעילות, אתם פועלים בכל מיני מקומות ברחבי הארץ. ספרו לי סיפור אחד שאני אבין על שינוי שעמותת גב ללוחם הצליחה לעשות. אני אספר, אני גם אמשיך את מה שאורי אמר קודם, שמבחינתנו בעצם החלק המשלים של התוכנית זה לשלוח את החבר'ה למיזמים חברתיים שהם בעצמם עושים, גם מהמקום של לעשות טוב בעולם בצורה נאיבית, וגם מהמקום של תחושת מסוגלות. באמת אני חושב שאחד סיפורי ההצלחה הוא שני חבר'ה מדהימים, מקסימים מהתוכנית שעשינו בנתניה, יצרו תהליך שלם, גייסו משאבים, רתמו את העירה בפרדס חנה, ובעצם במשך כמעט חודש וחצי יצרו מעין מועדון נוער לכל הצעירים בפרדס חנה, שפעל בהתנדבות מלאה ושירת את כל התושבים שם שבאזור. ובמילים שלהם אמרו, אילולא אתם לא היינו עושים את זה, לא חשבנו בכלל על המקום של לתת מעצמנו לאחרים, עד שלא הגיע גב ללוחם והצליח. לגמרי. כלומר, הגיעו בני נוער כל יום, בכל החופש הגדול, 200 בני נוער, מקום מלא, וזה, כלומר, איזשהו בא מצורך אישי, פשוט, של השטח, אין להם מה לעשות, ו... מדהים, מה אני אגיד לכם? שני חבר'ה, והבאתם את ה... נתתם כבר את השנים בצבא, אתם עכשיו סטודנטים, יכולים להתרכז רק בלעבור מבחנים בזום, והנה אתם עדיין ממשיכים לעשות עוד ועוד פעולות למען החברה, ומתברך שכשאתה עושה, אז זה יוצר עוד אדוות של עשייה. מה החלום? מה החלום בגב הלוחם? כן. להצליח לעשות תוכניות שלא יהיה לוחם או לוחמת שמשתחררים ואין להם יכולת לעבור את התוכנית הזאת, לא משנה איפה הם גרים, לא משנה מה המצב הכלכלי שלהם, ולמתק בחברה את השלב הזה של מצוק השחרור, ושיבינו גם למעלה כמה זה שלב מורכב ואינטנסיבי לצאת מכל מסגרת שהיית בא אי פעם לאיזשהו ריק, ולעשות את זה הרבה יותר מסודר ורחב. ואני אוסיף עליו עוד מילה, ליצור את הקהילה הזאת של לוחמים ולוחמות שאנחנו יודעים מה הרמה הערכית שלהם ומה המסוגלות המנטלית שלהם, לקחת אותם, להעביר אותם את התהליך, ויחד איתם ליצור קהילה בוגרת, משפיעה, בערים, בכל הארץ. זה בסוף לאן שאנחנו מסתכלים. זה הכיוון. יפה, אוריה אייזיק, איתמר ישראלית. תודה רבה לשניכם ובהצלחה. אנחנו סיימנו מיד אחרינו. שמעון ריקלין עם התוכנית שלו, ובשמונה המהדורה, יישארו איתנו. ערב מצוין. להתראות.